טוב, שבוע שעבר ראינו שרבנו יונה כותב שכשאדם היה עולה לירושלים והיה רואה את העבודות בבית המקדש והיה רואה את הניסים שנעשים שם, הנר מערבי שהיה נותן בו כמידתה של חברותיה והיה דולק ערב עד ערב, בעוד שחרים כבר קבעו בבוקר, והיה רואה איך עומדים צפופים ומשתחווים רווחים, ראה את כל הניסים, היה שומע את כל הקולות של התפילות וכל המעמד האדיר הזה, אז הוא היה מגיע לעבודת השם בצורה נפלאה מאוד. וכאשר היה מסתכל, היה מתעלה ומתגבר רב לעלות ולהתקשר בעולם הרוחני דבקות גמורה לבלתי יישאר בה מחיצה מפסקת בינה ובין הרוחני. והיה מתנדב לעבודת בוראו בכל לבבו ובכל נפשו ובכל מיועדו בקצה העליון שבעבודה. והיה מביא עולתו בבית המקדש בעזרה ומודה ומשבח לבוראו על רוב רחמיו וחסדיו אשר הגדיל לעשות עמו. תמיד מעודו עד היום הזה. זאת אומרת שאדם רואה את הניסים בבית המקדש, הוא לא נתקע בניסים הללו במעלה הזאת. אלא, איך אומר הרמב"ן? הרמב"ן כותב שעל ידי שהאדם יודה לקדוש ברוך הוא על הניסים הנסתרים, יוכל גם להודות על הניסים הגדולים. אבל אם לא יודע על הניסים הנסתרים גם בגדולים, מה פשוט? מה זה? זאת אומרת, גם אם אדם עכשיו יראה נס גדול מאוד מאוד מאוד, והוא לא יתרגל להודות לקדוש ברוך הוא על הניסים הקטנים שיש לו בכל יום, מה שנקרא על ניסיך שבכל יום עמנו. כל רגע שאתה הולך זה נס, כל שמיעה באוזן זה נס, כל נשימה זה נס, כל ראייה זה נס. הרי המרכיבים שבגוף שלנו והסינכרון שיש בין האיברים, רבותיי, אם היה חלילה טעות קטנה בתדר, הבן אדם איננו, זהו. הבן אדם על ערש דווי, בר מינן. הכל מתואם בצורה כל כך מדויקת עד להפליא. אין מכונה כזאת בעולם. אתם יודעים, יכולים להמציא מטוסים ורכבות וצוללות ולוויינים שיעשו רק שיבנו לב אחד, לב, לב. מישהו יכול לבנות לב אחד של בן אדם, של עוף. כזה קטן של עוף, שיזרים את הדם בגופו של העוף. וייתן לו כזה כוח כמו שיש לעוף, כאלה תמריצים, כזו עזות, כזה... זה מטורף. משאבה כל כך קטנה שעובדת במשך שנים על גבי שנים, אין דברים כאלה בעולם. אין דברים כאלה. שמישהו ייצור לי כליות, שמישהו ייצור לי לבלב, כבד. אין, טיפת דם אחת. לא טיפת דם, טיפה של דמעה שיש לאדם, אין מכונה שמסוגלת לייצר את המליחות שיש בטיפת דמעה שיש בעין שלך. אז אם אדם רואה את זה כמשהו מובן מאליו, אז הוא יש לו בעיה בראש. אתה צריך לראות את הניסים הנסתרים שנעשים איתך. ודרך הניסים הנסתרים יכולנו לדעות את הניסים הגלויים, אומר הרמב"ן. זאת אומרת, רבנו משה בר נחמן, יש כאלה לא יודעים, יש שני רבנים גדולים ועצומים, גדולים ראשונים כמלאכים, יש רמב״ם, רבנו משה בר מימון, ויש רמב״ן, רבנו משה בר נחמן. אז הרמב״ן, רבנו משה בר נחמן, הוא אומר, שתדע לך שאם אדם לא יודע לך, יש פה על הניסים הנסתרים, יוכל לדעות גם הניסים הגלויים. זאת אומרת שמי שעכשיו אפילו יראה נס הכי גדול בעולם, אפילו כמו קריאת ים סוף, לא יזיז לו כלום. כי אם הוא לא יתרגל להודות על הניסים הנסתרים, אז הוא יסביר לך את זה כמו דרך הטבע. כמו שהיום הם אומרים, היה קריאת ים סוף, שקע ברומטרי, היה הגאות, היה שפל, בלבולי מוח. זאת אומרת שמי שלא מתרגל ומאמין ויודע בוודאות שמה שנעשה איתו זה נס, והוא רואה את זה כטבע, לא יוכל לעולם לראות נס. תדעו לכם, מי שלא יראה את הטבע כנס, לעולם לא יראה נס. כל דבר יסביר אותו בדרך הטבע. אתם תראו את זה במציאות, וזה דברים של הרמב"ן, וזה כל כך אמיתי. אני עד היום כל הזמן אני שואל, אני לא מבין. למה הם צריכים להגיד, היה קריאת ים סוף, אבל היה שקע ברומטרי. היה קריאת ים סוף, אבל היה גאות ושפל. למרות שזה שטויות והבלים, גאות ושפל. בדיוק כשעם ישראל הגיע, נהיה גאות, נהיה שפל. בדיוק כשהמצרים נכנסו, וכל היהודים יצאו. בדיוק כשהמצרים נכנסו, כולם מתו כי היה גאות. ותגידו לי, מישהו ראה פעם גאות מקצה לקצה? יש דבר כזה, גאות שתהיה ככה, שפל שיהיה ככה, בצורה כזאת שעוברים ביבשה בתוך הים. איי, כמה שטויות, אז תגיד לא היה וזהו, לא היה כי יש ממצאים, זה היה גאות ושפל, מה זה לא נהיה, זה היה, יש לך נראה לך שיש אלוקות, הוא יעשה הכל כדי להסתיר את האלוקים כדי שהוא לא יהיה חייב לעבוד אותו, יש לו תירוצים כי זה מפריע לו,
לא, אין לו, לא מפריע לו לשמוע שידבר כומר, שידבר קאדי, שידבר אחד מהאימקה. מאיזה עבודה שאתה רוצה, הוא ישמע אותו. רב יבוא ויברח. למה? מה אכפת לך? לשיטתך זה מדבר שיטות, זה משנה. זה אמת. אז קשה לי להתכחש אליו, זה מציק לי, אז אני לא רוצה לשמוע אותו. זה אני יודע שהוא מדבר שטויות, שידבר כמה שרוצה. זה משהו מטורף. אני לא רוצה לשמוע מישהו שיחייב אותי, שיגרום לי להתחייב, כי אני יודע שהוא צודק. אני יודע כמה אמת עומד מאחורי מה שהוא אומר. אז אנו כל הזמן הוא להוט. תדעו לכם, המדע, מי שלא יודע, המדע, כל המהות שלו זה להיות להוט אחרי מציאות של הכחשת התורה. זה המהות שלהם. הם כל הזמן מביאים דברי חז"ל ומנסים להשוות את זה לדבריהם, ואומרים לך שמה שחז"ל אמרו זה לא נכון, ובסופו של דבר תמיד הכל מוכרע וחז"ל צדקו, כמובן. ידיהם על העליונה, בלי, כמו שאמרתי לכם, בלי כל מיני מכשירים, בלי כלום, חז"ל אמרו בדיוק מה שיש בעולם. אז לכן זה העניין. שאדם צריך לדעת שניסים יש כל הזמן. הגעת הביתה, זה נס. ישבת על הכיסא, זה נס. עמדת, עוד נס. אין סוף לניסים שנעשים עם האדם. מה זה נס? מה זה נס? אני אשאל שאלה. האם נס זה דבר שיוצא מגדר הטבע? או שמה הטבע גם הוא נס? הרי מה זה נס? נס, פירושו של דבר, הנה נס. וואו, רואים את אלוקים. אני אשאל שאלה אחרת. האם לא רואים את אלוקים בים? ראיתם איזה גודל? שני שליש עולם מים, חשבתם על זה? כדור הארץ והארץ שמסתובב במזירות של 1,600 קילומטר בשעה. מישהו פה מרגיש שצריך אגורת בטיחות? מישהו מרגיש לא יציב? מישהו מרגיש בכלל שמשהו זז פה? והכדור הזה מסתובב בלא הפסקה. אם היה מסתובב טיפה יותר מהר, כולם מעפים. טיפה יותר לאט, גם כולם מעפים. הרב, יש את הרב, ברח לי השם שלו. זה שהיה פעם נזיר, איך קראו לו? הרב פנגר, הרב יצחק פנגר, הוא מספר שהיו באיזה כנס, כנס של, לא יודע, ערכים או איזה ארגון, הם יעשו שבת. והחדר שהוא קיבל להיות בו, לא יודע אם זה השבת או ימי חול, כנראה זה ימי החול, וכחדר שהוא קיבל לישון בו, זה היה ביחד עם הרב יהודה יוספי, השם ישמור אותו. מי שמכיר את הרב יהודה יוספי, זה אש לאהבה של יראת שמיים. פעם שאלו את הרבי חיים קניבסקי, עליו השלום, שאלו אותו, מי בן העולם הבא בבני ברק? אמר להם הרב יהודה יוספי. כך הוא אמר להם. אמר להם, זה ירא שמיים אמיתי. אז הוא, מי שמכיר אותו, הוא כולו... אז הרב פנגר אומר, וואי, זכיתי לישון עם הרב יוספי בחדר. הוא אומר, בבוקר אני יושן ואני שומע צעקות. יא! יא! מה זה? מי מילא את כל המים האלה? היה ים, הם רואים ים מהחלון. מה זה? בבית למלות אמבטיה לוקח לי חצי יום. מי מילא את כל זה? השתבח שמו! הרב... שיו! איך אפשר לראות את זה ולא להתפעל? משוגעים אנשים! תסתכל מה הולך פה! רבי יצחק, בוא תסתכל! אתם מבינים? ככה צריך להסתכל. לא מבין? ים! ברור שעשה את הים הגדול. תסתכל איזה גודל. יש לך מושג כמה מים? יש לך מושג. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. כדור הארץ מתחמם. זה לא סוד. שבוע שעבר בעולם היה 50 מעלות, 52 מעלות, מתו אלפים, 1,000 אנשים, אני לא יודע כמה כבר מתו עד עכשיו. מטורף. האדם מקלקל את העולם, אין מה לעשות, מקלקל את האוזון, עם כל השטויות שלו, קורטים יערות, משנים את האיזון של כדור הארץ. בלגן. בקיצור, מעשיהם של בני אדם משחיתים את העולם. בין במובן הגשמי, בין במובן הרוחני, זה האדם. האדם הוא המזיק הכי גדול שיש כאן. ורבותיי, גם הים התחמם. הים עלה, אומר הים התחמם, אז אתה חושב, בטח, הים עכשיו נהיה כוס תה, לא? הים עלה בשתי מעלות. אז כולם אומרים, שתי מעלות, מה זה שתי מעלות? החוקרים אומרים שכדי, אני לא זוכר את הפרטים במדויק, אבל משהו באזור, שכדי לחמם את הים בחצי מעלה, כל הים בחצי מעלה, צריך שווה ערך ל-100 מיליון פצצות אטום. שמעתם? הכמות של המים בים? לעלות אותו בחצי מעלה, 100 מיליון פצצות אטום. אתה יודע איזה פצצת אטום? לוקח את כל הגלובוס. החום שצריך לצאת כדי לחמם את כל הגודל של... תנסו פעם לקחת חבית
חבית, חבית ולא בריך, החבית הזאת שעושים בה הגעלת כלים, תראו כמה זמן לוקח חמם כזה כמות של מים. אתם חושבים מה זה כל הים? תחמם אותו. מה תחמם אותו? הים מסתכל עליך, תגיד, זה צחוק. מה תחמם? 100 מיליון פצצות אטום לעלות חצי מעלה. אז כמה פצצות אטום צריך בשביל שתי מעלות? שתי מעלות? שיר למעלות, עשה עיני אלי הרים. אז אתה מתחיל להבין, אח שלי, מה זה הגלובוס הזה, מה זה המכלול הזה של, של העולם הזה, ואתה מסתכל על ים כמובן מאליו, תגיד לי, ים זה לא נס? מה זה נס? נס זה משהו שאני לא רגיל אליו. הגמרא מספרת על רבי חנינא בן דוסא. רבי חנינא בן דוסא היה מלומד מאוד בניסים. הגמרא מספרת עליו הרבה ניסים עליו ועל אשתו, מאוד היה מלומד בניסים, הוא היה צדיק, הגמרא מספרת עליו, הגמרא אומרת שכל יום הייתה בו יוצאת בת קול ואומרת, הוא היה עני מרוד. הוא צדיק יסוד העולם, כל העולם עומד עליו, הוא היה עני מרוד. הגמרא אומרת, כל יום הייתה יוצאת בת קול ואומרת, כל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני, הוא מביא כל השפע לעולם. וחנינא בני בעצמו, שהוא כזה משפיע על כל העולם, די לו בקו חרובים אחת, מערב שבת לערב שבת. זה כל אחד שהיה לו, קו חרובים. מידה קטנה של חרובים. מה זה קו? זה כלום. הוא היה עני. והגמרא מספרת שהייתה, כמה סיפורים על המסכת הענית, הגמרא מספרת שאשתו, לא היה להם בכלל כסף לעשות אוכל לשבת, לא שום דבר. והשכנות היו עופות כמובן, לחם וכו'. ואשתו הייתה מדליקה את התנור רק בשביל שלא יהיה נעים לה, מהשכנות שיראו שעולה עשן שכאילו גם היא עושה לחם. הייתה לה שכנה חצרת עין, והיא ידעה שאין להם כסף. מה היא משחקת אותה שהיא מדליקה את התנור? סתם היא יודעת, חושבת שאני לא יודעת. אני אכנס ואני אראה לה שזה סתם התנור ריק, וככה הייתי התבזה, שכנה משוגעת. איך שהיא נכנסה, אשתו של רבי חנינא ענתה, עלתה למעלה לגג. זאת היא הלכה לתנור להסתכל, היא יודעת שאין שם כלום. באותו רגע כל התנור היה מלא חלות, נהיה נס. וכל התנור התמלא חלות. ואז היא צועקת לה, אשת רבי חנינא, בואי, החלות נשרפות. אמרה לה, הנה אני בא. ירדה היא מרדה, מרדה זה המקל הישר הזה שבסוף יש לו את ה... את הרחת הזאת, כמו כף, כף כזאת, שמוציאים מהטבון, מוציאים... אז היא באה בערך ללמד, אומרת, אמרה, תנא, תנא, למדנו, שמה? אף היא להביא מרדן התכוונה. למה היא עלתה לגג? לא בגלל שהיא התביישה מהשכנה. היא ידעה שאם השכנה באה, בטוח היא יעשה לה נס, כי השם לא ייתן לה להתבייש, והלכה להביא מרדן. אתם מבינים על מה מדובר? אלה האנשים האלה חיו בניסים. אז מה מספר שפעם אחת רבי חנינא בן דוסא, הבת שלו, באה בערב שבת להדליק נר, והיא מילתה, והיא ראתה שזה חומץ וזה לא שמן, אין להם שמן בבית. חומץ, מי שלא יודע מה זה חומץ, זה יין שהחמיץ. יין דולק? יין לא דולק. אז ראה אותה שהיא בוכה. אמר לה, ביתי, למה את בוכה? מתחלף לי יין בחומץ, ושמן בחומץ. מה נעשה הרבה נר שבת? גם זה לא. אמר לה, ביתי, הבעיה. מי שאמר לשמן והדלק, יאמר לחומץ והדלק, תדליקי. הדליקה ודלק. לא רק שדלק, אומרת הגמרא, טענה, באותו הנר עשו עליו גם הבדלה במוצאי שבת. מה זה? מה אמר רבי חנינא לבת שלו? שימו לב למילים. מי שאמר לשמן והדלק, יאמר לחומץ והדלק. אנחנו רואים שמן, מה השמן? שמן דולק או לא דולק? שמן דולק. כן, שמן דולק. אתם יודעים מה התשובה? שמן לא דולק. העצים לא דולקים. שום דבר לא דולק. למה השמן דולק? כי השם אמר לו, תדלק. זה הסתכלות של רבי חנינא בן דוסא. מה זאת אומרת שמן דולק? שמן לא דולק. אתה יודע למה שמן דולק? כי השם אמר לו לדלוק. אם ככה אמר לרבי חנינא, אנחנו מבינים ששמן לא דולק, והשם אמר לו לדלוק, מה זה משנה? אז אני אגיד לשם, שבמקום להגיד לשמן לדלוק, שיגיד גם החומץ לדלוק. וזה דלק. רבי חנינא בן דוסא לא ראה בחיים שלו דבר כזה טבע. הוא ראה אלוקות. שמן דולק, וואו איזה נס, שמן דולק! היית אחד שאומר, וואו איזה שמן נס, שמן דולק. ידע מדרוב, שמן דולק. לא, זה נס! יש נס נסתר ויש נס גלוי. זה שהתרגלת שבבוקר יש שמש ואתה לא מתפעל, זה בגלל שאתה התרגלת לניסיו של הקדוש ברוך הוא. שמש זה נס. המאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים ובטובו וחולם תמיד מעשה בראשית, זה נס. אם תארו לעצמכם רבותיי שהיינו נולדים לעולם ללא שמש, היינו חיים כמו אנשי המערות, כל הזמן חושך, והאור שלנו היה רק על ידי פרימוסים וכל מיני מנורות. יום אחד הקדוש ברוך הוא אומר לאיזה נביא,
לך, תודיע לבניי, מתנה לטובה שלי בין גנזיי ושמש מה. תגיד להם היום, ילכו לישון בבוקר, בעזרת השם, יהיה נס גדול. מה? יראו בבוקר פלא. שמש תעלה ותאיר את הארץ. אתם יודעים, יש אנשים בעולם ששומעים שיש מטאורים צריכים להגיע, או יש כאלה שומעים גם שחייזרים צריכים להגיע. אני רואה מלא חייזרים ברחוב. חייזרים אני רואה. יש מלא חייזרים. אבל הם חפשו חייזרים, וראו עכשיו, גם בזמן האחרון, אמרו, ראו 200 כאלה, אמרו, וואו, חייזרים. בסוף אמרו להם, זה שלחו, זה איך קוראים לו, אלון מאסק הזה, שלח מלא לוויינים כדי לעזור לאוקראינה. אז זה מה שהם ראו. ראו חייזרים, ראו זה, ראו, כל אחד עם הדמיונות שלו. אני כל יום מקבל טלפונים מאנשים, חלם ככה, חלם ככה, או כל אחד עם החלומות שלו. בסדר. אבל רבותיי, תדעו לכם, אם השמש הזאת הייתה פעם ראשונה באה לעולם, כולם לא יושנים כל הלילה, ומחכים, יו, יו, תסתכל, עמוד השחר, תראה איזה שמיים אדומים, מה זה? וואי, אין נצח חמה, יו, מה זה האור הזה, מאיפה הוא בא? רבותיי, ותראו לכם, לאט לאט זה עולה, ועד שזה מגיע ממש לראש כל אדם בחצות היום, השמש עומדת מעל הראשך. פפפ, איזה שמש! אתם יודעים, גמרא מספרת על רבי יהושע בן חנניה. רבי יהושע בן חנניה, גמרא במסכת בכורות, מספרת רבי יהושע בן חנניה, היה חכם חכימא דיהודאי, חכם של היהודים. הוא היה עונה תשובות לגויים, עושה מהם קרקס. אז יום אחד בא אליו הקיסר. אמר לו, תגיד לי, אני רוצה לראות את אלוקים. אתה אומר שיש אלוקים, תראה לי אותו. אמר לו, אין בעיה, אתה רוצה לראות את אלוקים? תבוא מחר בבוקר, אני אראה לך את אלוקים. באיזה שעה? אמר לו, 11:30, חצות היום, תגיע. הוא הגיע, אמר לו, נו, פתחת להשתראה את אלוקים. אמר לו, בבקשה, בוא, תסתכל. הוא הרים את העיניים, אמר לו, תרים את העיניים. אני לא יכול, אני לא יכול, מה, אתה השתגעת? שרף לי העיניים. חלק. ואללה, אחד השמשים הקטנים של השם, אתה יכול להסתכל, אתה רוצה להסתכל עליו? לך, לך הביתה, לך. הוא רוצה להסתכל על השם. מזה כמעט הלכת ללמוד. וזה השמשים הקטנים שבמדור התחתון, התחתון. אתה רוצה, אם היית מראה לך מלאך, היית מת. אתה רוצה לראות את אלוקים? נרתע. שמש זה נס. זה שיש שמש, זה לא רק מאיר. היא מאירה, היא נותנת ויטמינים לאדם, היא נותנת ויטמינים לצומח, היא מבשלת את הפירות, היא נותנת חיות בתוך המים, בים, אם לא יהיה בתוך הימים והנערות שמש, לא יהיה מערכת כזאת שתיתן לדגים חיות בכלל ולא לצמחים בתוך המים, כל התהליכים שהעולם עובר חייב שמש, בלי שמש אין כלום. כמה ניסים, איך האדם לא רואה את זה, ריבונו של עולם, כדור אש ענק, מיליארדים של מעלות בתוכו, והוא מוגן, לשמש שם אוהל בהם. אתם יודעים, זה המדע, לא ידע. הזוהר הקדוש אומר, לשמש שם אוהל בהם, יש נרתיק לשמש. יש לשמש נרתיק. המדע אמר, איזה נרתיק, איפה אתם חיים? איפה הבאתם את זה? בסוף גילו שיש נרתיק. ואם לא הייתה נרתיק הזה, כל הגלובוס היה נשרף. הנרתיק הזה מגן שהשמש לא תשרוף את כל העונה. אז תראו מה שזה, וזה מה שגדר שתראו בחזל, הרבה פעמים הוציא חמה מנרתיקה. מה זה? זה כבר בר מינן, זה מה שהיה אצל אברהם אבינו. הנרתיק של השמש שומר, וזה מופיע. לשמש שם, זוהר כזו שומר על הפסוק, לשמש שם אוהל בהם. מה זה אוהל? זה נרתיק השמש, כך אומר הזוהר. והמדע מפגר שנים עד שגילה מראה, כן, כן, כן. פתח אליהו הנביא זכור לטוב. לך לישון, לך, לך. מה שאנחנו קוראים במנחה, כל זקן בן 700, וכל שיודע לדבר, אומר, פתח אליהו הנביא יודע יותר טוב ממך מה שאתה לא יודע. אתה צריך להיות מדען? לך הביתה. רבותיי להבין, ניסים, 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 שמש, ירח, כוכבים, מזלות, כל זה מערכות שמשפיעות עלינו. ירח, תדעו לכם, הירח מלא, ירח לא מלא, זה גורם לשגיאות ושפל. כל העולם הזה מתנהל בצורה כל כך מופתית. כוח הגרביטציה, כוח המשיכה, הכל כל כך מטורף, וצריך להיות משוגע לא לראות את הניסים האלה. האדם עומד כאן ואפילו לא מתפעל, אתם יודעים מה זה מזכיר? זה מזכיר לי מדרש. תשמעו איזה מדרש יפה, תשמעו, תשמעו. המדרש אומר ששלמה המלך היה נלחם, היה לו כמה מלחמות והיה כובש והולך, ושלמה המלך ככה זכה דעתו עליו. מיש ככה... שהוא חזק. אומר המדרש, זימן לו הקדוש ברוך הוא נמלה אחת. הנמלה עומדת מולו ואומרת לו, שלמה המלך, זה אתה שלמה שאומר לך חכם מכל אדם, אמר לה כן.
אמרה לו, מה קרה? למה אתה נראה עצוב? אמר לו, תראה, אני עם כל הצבא שלי פה, היינו במלחמה, ואין לנו מה לאכול. לא יודעים מה לאכול. אמרה לו הנמלה, עליי. עליי. מה עלייך? אני אכיל את כל הצבא שלך. אתה אכיל. נמלה, תאכיל צבא של אנשים. תגידי, את נורמלית? מה אתה חושב שאוכלים גרגיר חיטה? בחצי שנה כמו נמלה? אלה אוכלים סכין. אמרה לו, למה אתה? בוא איתי, אני אראה לך. היה לו צבא גדול. קחה אותו למחסנים, ונתנה לו, והכילה אותו ואת צבאו, לא זוכר במשך כמה זמן, אבל זמן די ארוך. ולאחר שאכלו ושתו ועבר הזמן, קם שלמה והלך. אני מלאה זאת אותו, אני צוות מולו, אומרת, שלמה המלך? אומרת לו, כן. אומר לה, כן. אומר לה, אתה יודע? עליך נאמר חכם מכל אדם? ידע לך שאתה גאוותן גדול. איך את מדברת אליי? אמר לה, אתה גאוותן. אמרה לו, למה? אמר לה, למה? אמר לה, אני אגיד לך. תגיד לי, אתה, שאמרתי לך בהתחלה שיש לי אוכל להכין את הצבא שלך, קיפלת את, הרמת את הגבות ולא האמנת וצחקת עליי, ואחרי זה הוכחתי לך שכן. אכלתם, שתיתם. איך אתה לא בא להגיד תודה, אתה כך קם והולך? איך אתה לא בא לשאול אותי מאיפה כל האוצרות האלה של, של, של החיטים והסעורים והכוסמין, וכל זה להכין את כל הצבא שלך? שלמה הרגיש נבוך, הוריד את ראשו ואמר את צודקת. מאיפה כל זה? תקשיבו טוב. אמרה לו, היה מלך אחד שיצא למלחמה. והיה לו צבא גדול ורב. הוא היה גאוותן גדול. והלך למלחמה והפסיד. ותדע לך את כל האוכל שראית, מכל חמור שלו לקחנו גרגיר אחד. עכשיו תבין כמה צבא היה לו. שאל אותי איפה הוא? איפה הוא? אמרה לו, מת עם כל הצבא. אמרה לו, למה? אתה יודע למה? אמרה, למה? מה, בגלל שהיה גאוותן כמוך. זה מה שאמרה לו הנמלה. ואז שלמה הבין שטעה, כשהוא שלח אותה כמובן, שלמה היה מדבר עם נמלים, היה מדבר עם כל בעלי החיים, ככה הסתובב ואנחנו. זאת אומרת, לפעמים אתה יכול להיות בעולם, מה אני לוקח את הסיפור הזה? בעולם של הקדוש ברוך הוא, אתה אוכל, שוטה, רואה, נהנה, נכנס לים, הולך פה. הוא אומר, בואי נה, זה אפילו לא שואל, מאיפה כל זה? מי הביא את זה? אבל לא שואל, תגיד, אפילו לא שואל. מישהו שאל פעם, מי נתן את השמש הזו? מי נתן לי את האוויר הטוב הזה? אתה יודע איזה כיף לך, אתה מרגיש, אתה יודע כמה כיף לך שאתה נושם ואין לך כובד על הריאות לנשום? אתה יודע כמה אנשים עכשיו בר מינן שיש להם בעיה בנשימה, מעריכים את מה שאתה עובר בצורה כזאת פשוטה וקלה, ואתה רואה את זה כדבר מובן מאליו, וזה לא מובן מאליו שאתה נושם. אתה יודע כמה אנשים עכשיו בעולם נמצאים בר מינן תחת דיאליזה ומקנים לך שאתה רוצה להתפנות רגיל, וזה לא מובן מאליו שאתה רוצה להתפנות רגיל, שרצה את האדם בחוכמה. אז אתה רואה ניסים? לראות ניסים, רבותיי, כשאני רואה ניסים נסתרים, ואני רואה אותם בתור נס, ואני מבין שזה חסד השם, ואני מבין שזה לא טבע, כי הטבע בגימטריה אלוהים. רבותיי, מי שלא מאמין בבורא ומאמין בטבע, אז זה כופר. זה טבעי וזה טבעי, ומה זה טבעי? אבל מי הטביע את ההטבעה הזאת? מי עשה את זה? מי נתן את הכוח לסוס לסחוב מסעות? איזה כוח יש לסוס? איזה כוח יש בפיל? איזה כוח יש בגמל? בריאות חזקות ביותר. פעם אומר המדרש, בא איזה התייעה, תייעה זה סוחר ישמעאלי, אמר לרבי, לא, זה היה, סליחה, זה היה טרנוסופוס הרשע, אמר לרבי עקיבא, תלמיד, גיד לי, על מה העולם עומד? אמר לו, על הרוח. הוא זה על הרוח. אמר לו, על הרוח. הוא לא סומד. אמר לו, בוא אני אראה לך. אמר לו, על מה גמל הזה עומד? הוא גמל עומד על הרגליים. אמר לו, מה, על הרוח. אמר, מי אמר לך? לקח סק, לקח חרב, הכניס לגמל, אמר לו, מה קרה לגמל? הוא עומד. אמר לו, מה חסר לו? חסר לו רוח. כל העולם הזה עומד על הרוח. זה לא נס? המרן השולחן ערוך בשולחן ערוך חלק כאן בהתחלה, שם שהוא מביא לכות אשר יצר, הוא כותב על הפירוש אשר יצר את האדם בחוכמה וברא בו נקבים נקבים חלולים חלולים. מה זה נקבים נקבים חלולים חלולים? הוא אומר, תראה, רוח, אם נמצאת בתוך מקום שיש חור, היא יוצאת. תראה, יש לך רוח בתוכך, יש חורים, והיא לא בורחת, אתה נשאר חי. היה צריך שיש חורים עכשיו, הרוח יצאה ואתה מת. הרי אם היה חור לדם חלילה לצאת באיזה עורק ראשי, אח שלי, תגיד יפה שלום, ביי ביי, אתה מת, אתה לא פה.
האוויר, הדם, הגוף עומד על דם, הדם חייב חמצן דרך האוויר, הנשמה שבאדם היא דרך הרוח, פתוח, צריך למות. כך כותב מרן, זה שוכן המפורש. זה ההסבר שלו. ובכל זאת מחזיק הקדוש ברוך הוא את נשמתו בו, אף על פי שיש בו נקבים, נקבים וחנולים, חנולים. זה לא פלא? אז מה אני רואה? זה טבע. מה זה טבע? מה זה? מה זה המילה הזאת, המילה הערומה הזאת שקוראים לטבע? מה זה טבע? מי הטביע? מי יצר את היצירה המופלאה הזו שקוראים לה אדם? פיל, גמל, שור, נחש. אתה יודע מה זה? זה בריאות מופלאות, ולכל אחד יש חיישנים מיוחדים המתאימים לצרכיו. הוא מה שהוא צריך בדיוק. זה צריך כנפיים, זה צריך כנפיים יותר גדולות, זה דמותות כנפיים יותר גדולות, זה צריך לדעות על, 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 על מסגר רוח חמים. והם דואים לך ברוח, והם... וואו, ויש לו עיניים מיוחדות לראיית לילה, שפנפנים של הצבא. והוא רואה, הגמרא אומרת, קוראים לעוף הזה, יש עוף ששמו רעה. מה זה רעה? מלשון ראייה. הוא עומד בבבל, בעיראק, ורואה נבלה בארץ ישראל. מישהו שמע כאלה, על כאלה עיניים, עיני נץ? יותר מהנץ. בבבל, בעיראק, הוא רואה בארץ ישראל נבלה. יש דבר כזה? שתבח שמו ויתעלה לעד. מי נתן לו עיניים כאלה? למה דווקא הוא קיבל עיניים כאלה? איך הטלף לא קיבל עיניים והוא טס ללא עיניים? הוא יודע להסתדר עם גלי קול. מי הטביע בו את זה? זה שלא תאמר, אי אפשר בלי עיניים. מה אמר? כך, הנה, זה בלי עיניים. יש אישות. יש יודע מה זה אישות? אישות זה חפרפרת. חפרפרת עיוורת. יודעת לזהות הכל בלי עיניים. אין לה מקל הנחיה ולא כלב. והיא מסתדרת בצורה מטורפת. מי עשה את כל זה? תגידו לי. הקדוש ברוך הוא ברא בעולם, אין משהו שתסתכל ותגיד לי, יש... אין. הכי מצחיק בעולם? טיקנים. המעצבנים והקטנים והג'וקים האלה שכולם... ג'וק! אתם יודעים שהמדע אומר שזה הבריאה הכי חזקה שקיימת עלי אדמות. שאם מגיע אטום לעולם, יחידים שישארו קיימים, ג'וקים. לא קורה להם כלום. היורשים הבלעדיים של כדור הארץ. ג'וקים. אתם מבינים על מה אני מדבר? זאת אומרת, לא דווקא החזק הוא ה... הוא המנצח, לפעמים הנכשל והקטן, הוא השורד. אתם יודעים, המדרש אומר, תהיה תמיד ענב, אומר למה? אומר, תראה, אם אדם כשיש, תראו איזה יצא נותן המדרש, זה משהו לא אמיתי. אומר המדרש, אם יש רוח שערה, אל תחזיק בעץ. אתה תעוף ביחד איתו, היו כוח, תיקח את העץ וכך גם אותך. תתפוס בעשבים. עשבים רוח לא מעיפה. שמעתם? עשבים רוח לא מעיפה. הם מדי דקים. תראה לי פעם שהיה שערה והעשבים מעפו. מה, מה יש להעיף אותם? ערכה בך וענוגה מאוד. אין להם מה. אמר, תחזיק בעשבית. זאת אומרת, רבותיי, שלא תמיד מי שנראה לך, וואו, זה זה. אבל תראו את הבריאה שלנו, כמה היא מופלאה. תראו מה כותב בספר שבט מוסר. הוא אומר, תראה, בגוף של האדם אין לך משהו אחד חסר. מים מתוקים? יש לך. זה הרוק. מים מלוכים? יש לך, זה הדמעות. מים שרוחים? יש לך באף. מים עבים? יש לך באוזניים. שעבה. מים גם שרוחים? יש לך בזיעה, יש לך בבך שאדם מוציא משתן. כל הדברים הללו, הכל יש בתוך גוף אחד. איך המים המלוכים לא מתערבבים במתוקים? לא מתערבבים. כל אחד יש מקור. תראה, בפה שלך הוא אומר, תראה, הפה יכול להוציא רוח קרה ורוח חמה. רוח קרה. רוח חמה, פילי פלאות, איזה מזגן, לוחץ על חום, לוחץ על קור, מי עשה? לא יודע, זה טבע, טבע, צריך להטביעו לך מישהו, יטביע לך משהו בתוך המוח שלך, אתה, הראש שלך לא עובד, תחשוב, תסתכל איזה יופי, חז"ל אומרים, למה מהעיניים מלוכים? למה? למה? מלוח, למה? למה אומרים חז"ל, אתה יודע למה הם מלוכים מהעיניים? כי אם אדם היה בוכה הרבה, היה מתעבר, לכן זה מנוח שישרוף לו שיפסק לבכות. למה מהפה מתוקים, שמשמע אדם בשורה רעה, היה מת? על ידי בליעת הרוק, זה מרגיע אותו. פשוט פלאות. למה צועת האוזן עבה, שאם היה אדם שומע שמועה רעה ולא היה לו צועת האוזן שתבלום, כך כמובן חזל, היה מת. הכל זה, אין סתם. אין בבריאה סתם, סתם. שמע, זה יש לו סתם. למה חתול יש שפם? ליופי. אין יופי. מה אתה חושב שזה פה, סלון קלות? מה זה יופי? מה אתה מדרוב? זה חיישנים! או אם זה מזהה, או אם זה מבין, למה הלחש מזיז את הלשון ככה? שכן, חושבים מישהו עושה ככה?
זה ארסי. שטויות ואבלים, כל נחש מזיז. ויש גליטאות גם שמזיזות. התזוזה של הלשון של הנחש זה זיהוי דרך האוויר, הוא מזהה את הלחות והוא יודע מי עומד מולו. רבותיי, נחש, תזוזת לשון שלו, ונחש, רבותיי, הוא חרש. אתם יודעים, נחש אין אוזניים. מי שלא יודע, אולי זה חידוש, זה כתוב בפסוק. כמו פתן חרש יעתם אוזנו. אין לו עיניים לבניים לנחש. נחש, יש לו ראייה ויש לו זיהוי. איך הוא מזהה? עם הלשון. הוא יודע ממרחק, בלי, הוא לא שומע. הוא לא יודע אם בא אויב. הוא מזהה ממרחק עם הלשון, ככה. הוא יודע ממרחק. מי מתקרב? מה הגובה שלו? מה המשקל שלו? אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? מי יצר את החיישנים האלה, ריבונו של עולם? מה? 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 מה יש שם? מישהו יכול להבין את זה? שתבח שמו בדיילת. אין סוף. אם אני אתחיל לדבר על טבע, אין לזה לא התחלה ולא סוף. אם מישהו יפתח את האוזניים שלו פעם להקשיב לציוץ הציפורים, לראות, בואי נה, איזה בריאה, איזה הרמוניה, איזה יופי. תסתכל מה שהולך כאן. אבל אתה נשאר כל הזמן טבע, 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 טבע. מה זה טבע? לעצור פעם לחשוב מי המטביע שהטביע את החותמת בטבע. נכון. הלו, גילית את אמריקה, יש בתוכו חיישן, יש בתוכו צ'יפ, יש בתוכו, אני יודע מה איך קוראים לזה היום, כרטיסים. בסדר, אבל מי שם את הכרטיסים? גילית את אמריקה, כרטיסים לא חסבן. מי נתן את אותו כרטיסים במוח של הנשר, במוח של הפיל? לכל אחד, אתם יודעים, הפיל, יש ספר הברית. ספר הברית, כתב אותו תלמידו של הגאון מווילנה. הגאון מווילנה אמר לתלמידים שלו, מי שלומד אצלי חייב לדעת את הטבע על בוריו, כדי שיכיר את נפלאות השם. איך אמר? אמר, ביקש ממנו שיבחבר ספר, ספר כזה עובי, ספר הברית. אין בעל חיים שלא מדבר עליו שם, והוא מסביר לך הכל על בעל החיים הזה. מי שיקרא את הספר הזה יהיה מדען. מבין. על הכל הוא כותב, על הכוכבים, על המזלות, על מה שאתם רוצים, דמיין בראש רע, כתוב בסוף הספר הזה. על עכבישים, על טרנטולות, תדמיין בשכל שלך מה שאתה רוצה, בפנים כתוב. הוא כותב שם בספר הברית, שהפיל זה בעל חיים מאוד מאוד מיוחד, שמבין שפת בני האדם. שמעתם? והוא מבין אם בני האדם צוחקים עליו. יש אנשים יושבים סתם לדעים על הפיל, אומר הוא קולט. הוא אומר, אני אספר לך סיפור, היו אנשים שישבו וצחקו על מראו של הפיל. אומר, הפיל הלך, ולקח מים מתוך שלולית שהייתה מתונפת, והשפריץ על כל האנשים שישבו שם שדיברו עליו. ככה השפריץ עליהם. ככה הוא אומר. הוא אומר, פיל יש לו זיכרון עז. הוא יכול להזיק לבן אדם אחרי שנים. וכן הגמל. הגמל ידוע שהוא נקמן גדול. אחד הדברים של גמל הכי הכי שונא זה, שאף אחד לא יראה אותו בשעה שהוא מזדבג עם אשתו. הוא מתחבא, הוא מאוד צנוע. אם מישהו, רבותיי, אם אדם, פעם אחת, ראה גמל ביחד עם הנעקה, צפה פגיעה אח שלי. ברח משם ותדע לך, אם פעם אחת בחיים הוא רואה אותך, אתה מת. אין מצב שהוא עוזב אותך. הוא רודף אחריך עד טיפת המוח האחרונה, הוא הורג אותך. שמעת למה שזה? איך הוא זוכר מי אתה, מה אתה, השתנית, הזדקנת, זה לא מעניין אותו. הוא זוכר את הריח שאתה יודע בדיוק מי אתה, הוא יהרוג אותך. הוא יהרוג את הבן אדם הזה. אתם מבינים על מה אני מדבר? מי יתביע, מי אשיר על השם כי גמל עליי. ברוך השם. איזה? שתבח שמו ותעלה. תגידו לי אתם רבותיי, אני שואל, מה זה, למה לפי יש כזה מוח ולגמל כזה מוח? הפרה היא מוח כזה וזה היא מוח כזה. זה הכל הצבעות של הקדוש ברוך הוא, אין להם שכל. אנשים חושבים שאין להם שכל, אין להם שכל. יש בהם כוח מנחה שניתן בהם מטבע בריאותם אינסטינקטים שככה הם מתנהגים. מי לימד את החתול שהוא צריך לחסות את צועתו? מאיפה הוא יודע את זה? הוא חופר, הוא מכסה, חתול מלשון חיתול, יאללה. סוגר והולך. פילי פלאות. וזה בעל חיים פלאי. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, הלו, הלו. תסתכל על ניסים הגלויים, הגלויים, כאן, כאן, מה שמולך. אל תחפש לי ניסים נסתרים. על ידי הניסים הגלויים, אתה תוכל להודות בניסים שהם ניסים, ניסים נסתרים, אתה תוכל להודות בניסים הגלויים. נסתרים? הם בכלל לא נסתרים. אך הם נסתרים מעינינו שהם נראים לנו כמו טבע. אבל הם לא טבע. מי שאמר לה שמן וידלג, יאמר לה חומץ וידלג. שמן לא יכול לדלוג. השם אמר לו לדלוג. אוקיי, אז מה הבעיה בשביל הקדוש ברוך הוא? להגיד גם לחומץ, למים, לדלוק. זה דלק. וזה דלק את מוצאי שבת. לקחו ממנו נר להבדלה. אז בוא נפתח את הדברים בצורה נכונה ונבין. אדם שהיה מגיע לבית המקדש, אומר הרב, היה רואה את הניסים הגדולים והנפלאים והנוראים של מי שאמר, והיה עולם בבית הגדול והקדוש שנקרא שמו עליו. איזה ניסים?
עובדים צפופים ומשתחווים רווחים שיכול לקלוט דבר כזה, רבותיי. הכמויות שהיו מגיעים לירושלים זה מיליונים. איך היו מסוגלים להצטובב במקום אחד, עומדים צפופים, יש הסברים שאומרים שצפופים לשון צף, היו אנשים באוויר, והיו משתחווים רווחים. זאת אומרת, זה השתחווה, זה לא כמו שאנחנו עושים מודים, שם יש את החווה הייתה על הרצפה, אתה שוכב פשוט ידיים ורגליים. אתם תארים לעצמכם כל אלה שהיו צפופים ככה, פתאום כולם שוכבים. אסון מירון היה בדיחה ליד מה שהיה צריך להיות שם. כולם לא צריכים למות. אף פעם לא היה אחד שנדחק ברגליים בירושלים. לא היה מקרה אחד כזה. ניסים בנפלאות. אנשים מדברים על מה שקרה שם השנה שעברה במירון ואומרים, וואו, תגיד לי, ומה שלא קרה שם 200 שנה, למה אף אחד לא מדבר על הנס הזה? אז זה מטורף. הכמויות של האנשים האלה זה משהו לא אמיתי בכלל. להשתבח שמו ויתעלה לאט. אז מה אנשים אומרים? תראה מה קרה. ותראה מה לא קרה. זה שעברה הייתה גזירה, מי יודע מה נגזר עלינו. מי יודע מה היה צריך לקרות, והקדוש ברוך הוא ימיר את זה בצדיקים הקדושים הללו. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, הלו. תתבונן, בן אדם, תתבונן. אני אומר בדיוק מה הסיפור של שלמה המלך. הנמלה באה בקובלנה, בצעקה, בתביעה לשלמה. איך לא התבוננת לשאול מי הביא את זה? אם הוא ישאל אותך, איך לא התבוננת, מי נתן לך לאכול? מי נתן לך לשתות? מי נתן לך מים? מי נתן לך אוכל? מי נתן לך פירות? מי נתן לך ירקות? מי נתן לך דגים? מי נתן לך בשר? ומי נתן לך את היכולת בכלל לאכול את זה? איזה נס. יש לך פה מנוף. כולנו מצוידים במנופים. יש לך מנוף, אתה תופס את התפוח, עד לפה. קודם כל נס אחד. נס שני, שטבח שמשגם שיניים. זה חותכות. רגע, זה לא מספיק. תבלע את זה ככה, תחנק. מה עכשיו תוכנות? הפכת אותו לעוס, עכשיו אתה בולע. עוד נס, שיש לך פה קנה ובשת, והקנה סגור, כי יש לו שסתום. אז לקנה איפה שאתה נושא, אם ייכנס אתה תחנק. אז נכנס לך לתוך הבשת, יורד למטה. עכשיו עוד נס, מתעקה לך אוכל בתוך המעיים. עוד נס, שזה לא מתעפש לך בתוך הבטן, והיה קורם לך נזק, והיית מת מזה. והגוף דוחה את הפסולת החוצה ולוקח את מה שהוא צריך. מי עשה את כל הניסים האלה? אדם אוכל בשר. חשבת על זה? אתה אוכל בשר? כן. איך הבשר מתעכל? לא מהדרך השיניים. שיניים רק טוחנות. מי מעכל אותו? הקיבה. מה יש בקיבה? מיצים. מה זה המיצים האלה? זה מיצים כאלה, תקרא לזה כמו מיצים כימיים. מיצים חריפים מאוד שמעכלים את הבשר. אשאל שאלה פשוטה. אם המיצים האלה מעכלים בשר, אתה אוכל בשר של פרה, בשר של שור, בשר של עגל, בשר של לא יודע מה, זה מתעכל. בוא נשאל שאלה פשוטה, איך המיצים האלה לא מעכלים לך את הקיבה בעצמה? הרי מה יש לך בפנים בשר, איך זה לא אוכל את הקיבה? לא אוכל את כל הגוף שלך. זה אוכל בשר, לא? אני לא חשבתי על זה. למה חשבת פעם בחיים שלך? מי שפעם חושב, אוכל, מה זה טעים, מה זה משנה? רגע, נעשה בפנים. אני לא יודע, מה זה מעניין אותי? מה, אני מדען? לא צריך להיות מדען, צריך להיות חכם. הלו, איך זה עובד? יש לך ציפוי בתוך הקיבה שלך, אח שלי, ציפוי מיוחד, שהציפוי הזה, השם ציפה את הקיבה, שאת הציפוי הזה שום חומר לא יכול לאכול. בשביל זה שאנשים בר מינן, שתבינו, שתשמעו שיש להם בר מינן אולקוס, מה זה? זה יש להם כילוף בחומר הזה, וכשנוגע האמיץ הזה שם, מה זה? שורף להם. זה הפצע בקיבה, זה האולקוס. הלו, יש לך ניסים כל כך גדולים, ואתה יושן בעמידה. ברוך אתה שיצר את הסוט. מה? סוט. אשר יצר את האדם בחוכמה וברא בו נקרא. סוט. סוט השם לרעב. מה? השם יודע. אתה לא נורמלי. תעצור. לאט לאט. מה קרה? כמה זמן לוקח ברכת אשר יצר לכאן? הדקה? דקה מהחיים שהקדשת כדי להגיד תודה שאתה חי, שאתה נושם, שהמערכת עובדת. אין לך שלשולים, אין לך עצירויות, אין לך לא יודע מה ירחם השם, כאבים. שבן אדם יכול לצרוח עד לשמיים. ברוך השם, זה לא טבעי נשמה, זה נס. נס, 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 נס. הכל ניסים. לכן, כשאדם היה מגיע לירושלים והיה רואה את הניסים שהיו בבית המקדש, זה אומר הרב, היה גורם לו להתבונן בכל דבר ולראות אותו כמו נס. זאת אומרת, כשאני רואה ניסים של השם ואני מבין זה השם, זה כבר מוביל אותי, תראו, תראו. עכשיו, אחרי שיעור תורה, לא משנה, שיעור תורה עכשיו, כמו עכשיו למשל, אדם יוצא ופתאום מתחיל כן להתבונן. מה קרה? היית בבית השם, שמעת שיעור, פתחו לך את הצ'קרות של המוח, שמיים נפתחו וירא מראות אלוקים. פתאום אני רואה מראות אלוקים. אני רואה אלוקות. בוא נעד עכשיו, ראיתי רק
גשמי, גשמי. אופה, אני מתחיל להבין שזה שום דבר למובן מאליו. יש כאן מישהו שמדריך. יש כאן מישהו שבבוקר מדליק לי את האור, בלילה מכבה את זה לאט לאט, שאני אוכל לישון, שלא יפריע לי האור. יש כאן מישהו שדואג לכל הבריאה, דאגה מוחלטת, מקרני רעמים ועד בצי קינים, שיהיה לך מה לאכול, שיהיה לך מה לשתות, שיהיה לך אוויר, שיהיה לך חמצן באוויר, שהכל יעבוד כמו שצריך. הוא, לך נאה לשבח. עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. פטרתך בעולם. דע להכיר תודה למי שאמר והיה עולם. דע להתבונן בברואים הנפלאים של השם ולהגיד תודה, לשבח אותו, לפאר ולרומם, לעלה ולקלס למי שאמר והיה העולם. זה כל האדם. זה האדם. זה האדם. אדם שלא יודע, לא יודע, הוא לא שווה לירה. איך מודיעים? התבוננות. מי שיכנס לביתה ולא יתבונן על מה שאשתו עשתה, לא ידע אף פעם להודות. הוא לא שם לב. היא התארכה, היא הכינה, הוא לא רואה כלום. הוא נכנס, שר עם הראש לכיוון המיטה, הוא לא רואה כלום. אבל אם הוא ייתן בדעתו שתמיד צריך לתת את הדעת לראות, בוא נתבונן, וואלה, כל הכבוד, איזה יופי, איזה עשית פה, עשית ג'ה. אני מעלה אותה, תן לכך לעשות, להמשיך הלאה. מה אתם אומרים, אני אגיד לכם את זה על הבורא? הגזמת. אני נותן כוח לקדוש ברוך הוא להמשיך לעשות אם אני מודה לו. באמת, אתה רציני, מי יכול לתת כוח לשם? אומר הזוהר הקדוש על זה, נאמר הפסוק, תנו עוז לאלוהים. איך? איך אתה נותן עוז כוח לשם? על ידי זה שאתה מודה ומשבח. השם עוז לעמו ייתן, תנו עוז לאלוקים. אנחנו, הוא נותן לנו מלמעלה, אנחנו מחזירים חזרה. ואיך אני, וואו, השתבח שמך לעד, אהבת עולם אהבתנו, השם לכנו. מה זה אהבת עולם? אני כל כך מבין את האהבה שלך, איזה אבא אוהב אתה, נתת לי תורה. איך אתה אוהב אותי? תראה את הגויים, חיים בלי תורה, מסכנים, תראה איך הם נראים. תראה מסכנים יהודים שלא מכירים את התורה, איך נראים. תראה אנשים מחליפים את מינם, ירחם השם, איזה עולם משוגע. איזה יושב, אנשים יושבים בראש העם, איזה בושה. אלה קוראים להם בית הנבחרים, בית הנבערים. זה אנשים. אחד קוראים לו מתן כהנה מח, ואם מח הוא מרכך, מח לגמרי. הוא יושב שם והוא מה עושה? הם מעודדים. מה הם מעודדים? שאנשים יחליפו את מינם. אתם שומעים? מי שיחליף את מינו יעשה ניתוח, מקבל מענק 18,000 שקל. על מה? בן אדם חולה, מסכן, אין לו כסף לניתוח, אומרים לו, אדוני, תשיג כסף, אם לא תמות. בעיה שלך. אין להם מענק לחולים. יש להם מענק למישהו שהחליף את מינו, ירחם השם, מסכן, מה הוא זכר? השם יצילה. צריך להיות נקבה. מה, נקבה, ירחם השם, תהי זכר. רגע, אז מי טוב, זכר או נקבה? כלום לא טוב, כולכם טומטמים. אתם דפוקים! אז מי שזכר, שישאר זכר, נקבה. לא, הנקבה, תהי זכר. אתה זכר, תהיה נקבה. אתה פיל, תהיה קוף. תגיד לי, טמבה, לך תגיד לפיל שיהיה קוף. תראה, קח אותך מהחדק, יזרוק אותך לאמא שלך. תגיד לי, מה, אתה טמבה? שאל פיל, אתה רוצה להיות קוף? תגיד לך לא. שנינו משנה הבריאות, כן. גם הפיל וגם הקוף משנה הבריאות, אבל אני בשינוי אחד ובשינוי אחר. מה אתה רוצה ממני? אתה משוגע? למה להשתנות? מה לא טוב לי במה שאני עכשיו? כל הזמן להראות לאנשים לא טוב. שנה. רגע, יש לך יד? למה היא חלקה? תעשה קעקוע. יש לך אוזן? תקדח חור. שים עגיל. לא, תעשה עוד חור. שני עגילים. לא, שלוש. לא, ארבע. תעשה על כל העיגול. רגע, יש לך מקום פנוי בגבה. תכניס כידון. די, נעל אבוק, די, ג'יננתם את המוח של האנשים, שבטי זולו, קדה, הכניס מפה, שיפוד, הוציא מפה. תגיד, מה אנחנו אינדיאנים, אנחנו סוסים? מה קרה לבני האדם? נפלו על השכל שלהם. לא רואים את השם, נהיים משוגעים. רבותיי, נהיים משוגעים, אנשים כבר אין להם מה, מה להמציא, במה להתעסק. כמרו את מה, אין להם מה לעשות, רלקנות. בוא נחליף את המין, בוא נחליף את הזה. אתה נשוי, טוב, תתגרש. אתה רווק, תחתן. אשתך חיה, תהרוג אותה. בעלי חי, תורידי אותו. מה אני, יש לך ילד, תטביע אותו. אין לך ילד, תביא ילד. אין לך ילד, אתה לא יכול להביא ילדים, תאמץ ילד. די כבר, שיגעתם לאנשים את השכל, רבותיי, הדור הזה דור מטורף. אני אומר לכם, מי שלא רואה את זה הוא משוגע בעצמו. והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. מי שלא רואה הוא מטורף. איך אתה לא רואה את זה? שם היה בן כלי שבוע שנה סיפר לי, רבי שמואל אומר לי, שלחו אנשים לגני ילדים, רבותיי, ואומרים לילדים, תראו, מה אתה בא ללמד את הילד? תראו, אתם לא חייבים להישאר בן או בת. אם את בת, את יכולה גם להיות בן. אתה בן, אתה יכול להיות בת. אני לא יודע, אם הורים מסוגלים להישאר שאננים, שהם שומעים שככה מספרים לילדים שלהם?
אני אגיד לכם את האמת, אני בכלל לא יודע בשביל מה צריך להביא ילדים לעולם. אז כן, ילד כזה מתוסכל. הנה, לפני שבועיים סיפר לי אחד השכנים שלי. אומר לי, הרב, אחד בארצות הברית, שם גם, בכל העולם משתגעים עם הסיפור הזה להחליף מין. ילד בן 14 עשה שינוי מין. טרנד, אתם יודעים, זה נהיה להיט. ואחרי שהוא החליף את זה, הוא מתחרט. הוא בוכה. מה הוא עשה עכשיו? מה הוא יכול לעשות? חמוצים, זה מה שהוא יכול לעשות. הלך לו החיים. רק מה, הוא נשאב אחרי החברה. ועכשיו מול שוקת שבורה. עכשיו לך תתלונן, למי? דבר עם הלמפה. מה? הרסו את העולם. הרסו כל חלקה טובה, דברים שפעם היו פשיטה דפשיטה, לא היה אהבה אמינה. מי שהיה מדבר עליהם היו גם מרביצים לו מכות. היום נהיו גאווה, בצד הגאווה. דברים שפעם היו בושה, היום הפכו לגאווה. כולנו שווים, שוות. ושמו לך גם סמל, פלא פלאות, רבותיי, זה פלא. הסמל שלהם זה לא יאומן כי סופר, לא אחר מכל צבעי הקשת. והם צודקים, קשת בא, מבול בא, קשת בא בגלל מבול, מבול בא, בגלל שככה היה בזמן המבול. זה היו האנשים שם. מטורף! איך השם נתן בדעתם בדיוק לעשות צבעי הקשת? לא סתם, רבותיי, אלה הביאו מבול לעולם. אתם חושבים שהיום התחיל הסיפורים האלה? המדרש מספר שבזמן המבול, זכר היה מתחתן עם זכר, והיו כותבים כתובה לזכרים. אתם יודעים מה אני אומר לכם? הוא היה כותב לו כתובה, מתחתן איתו, כותב לו כתובה. אז הם חושבים שהמציאו את העולם? הלו, אתם דור המבול, דור המבול אתם. אתם משוגעים, אתם שייכים לשם. החורבן היה כבר, אתם מחזירים אותו עוד פעם? מי שרואה ניסים של הקדוש ברוך הוא, רבותיי, יכול להישאר אדיש ורואה את הניסים שיש בגבר, ואנשים שיש באישה, ואישה צריכה להיות אישה, והשם ברא את האישה שתהיה אישה, זה גבר שיהיה גבר. את האדם שילך לפי חוקי הטבע שהצביע הקדוש ברוך הוא בעולמו, ולא לשנות את העולם. אתם יודעים, יש איסור דאורייתא, אני רוצה שהרבה ידעו את זה, הרבה לא יודעים. יש לו כלב בבית, והוא מחליט, עזוב, אני מסרס את הכלב. יש לו כלבה, עזוב, אני לא רוצה שתדבר, אני מסרס אותה. איסור דאורייתא. ובארצכם לא תעשו. איסור דאורייתא לסרס בעלי חיים. אנשים לא יודעים את זה. יש כאלה אפילו דתיים, מסרסים. מי ייתן לך לעשות דבר כזה? אתה משוגע? מה, מותר לעשות דברים כאלה? השם לא מרשה שום שינוי במהות של בעל החיים או האדם. כל שכן שאדם משנה את מינו, אנשים מטורפים. תגיד, מה אתה עושה? מה את עושה? מה אתם מקשיבים לטמטמבלים האלה? מה, תעקבו אחריהם? יצא מהם משהו טוב מכל הטיפשים האלה? מתן כהנא יכול לתת לך דוגמה, או לבן שלך, או לבת שלך, אני שואל אותך שאלה. הוא יכול להיות בשבילך מודל חיקוי, האיש הזה, האיש הזה, העכביש הזה. הוא יכול להיות לך מודל חיקוי, לך או לבן שלך או לבת שלך, אני שואל. או היא המסכנה הזאת. איך קוראים לה זאת? מרב מיכאלי. מ-מ-מ. זה מטורף. היא עכשיו רוצה לעשות תמרורים, מקום תמרורים, תמרורות. אלא במה השקיע את הכסף, שמעתם? יש בתמרור, איש הולך. למה איש צריך אישה? אתם יודעים כמה כסף זה להחליף את כל התמרורים במדינה? אין אנשים מה לאכול, יש הומלסים ברחוב. והוא הולך להחליף תמרורים. רגע, אני שואל שאלה, רגע, ואם זה אישה? רגע, עכשיו זה הדרת נשים. אם יהיה אישה, זה הדרת גברים. אז איך זה מותר? שאלה בהלכה. מורידת הגברים שם אנשים. מילא אם היית שמה גם גבר וגם אישה, מילא. אבל אי אפשר, כי היום יש זוגות גבר וגבר. אז אם תשים שתי גברים, נגיד, שתי נשים, אז מה? לא יודע, זה נשאר בתיקו כנראה בסוגיה. אני אומר לכם את האמת, זה צריך להישאר בתיקו. אין תירוץ לזה. איש לבד, בעיה. אישה לבד, גם בעיה, זה הדרת גברים. איש ואיש, מה עם האחרים? איש ואישה, בכלל, אוי ואבוי, מה אתה השתגעת? זוג זה איש ואישה? צד הגאווה. זה עולם של מפגרים, חברים. אני אומר לכם, אתם לא שמים לב. אם אתם תקשיבו למה שאני אומר, אני לא אומר שטויות, אני אומר דברים אמיתיים, שמישהו יענה על מה שאני שואל. אולי זה נשמע בתור אירוניה וצחוק. זה אמת לאמיתה. שיענו לי למה. זה מה שנשאר במדינה לעשות עכשיו. תגידו לי את האמת, מי בפעם האחרונה שם למה יש בשלט? לך לעזאזל, אתה והשלט, תוציא אותו מפה, הוא מפריע לי. אני לא רוצה שלט, אני לא רוצה לך שיגבילו אותי, אני לא רוצה שלטים, אני לא רוצה תמרורים, אבל אם כבר יש, יהיה, מעניין את הסבתא שלי, ממצויר שם, השם שמוז'ר שם בן לדן מצידי, מעניין את הסבתא שלי, מה אתה מבלבלת, מה את מבלבלת את המוח? אתם, אנחנו. שמעתי עכשיו, יש גבר, יש אישה, ויש כאלה שהם לא גבר ולא אישה. שמעתם משהו חדש, מה זה? מדברים איתם ככה, אתם.
אתה אומר לה, את? את תגיד לי את. אתה? את תגיד לי אתה. ברוך אתה, השם משנה הבריות. פגרת, פגר, פגרי. טוב, מה אגיד לכם, ידידיי? אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. אבל זה יותר עצוב מאשר מצחיק. אתם צוחקים, אבל זה עצוב. אומר, המצב שלנו גרוע. גרוע יותר מגרוע. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו צריכים להתעשת ופשוט ללמד תורים בינה, שאנשים ישמעו דברי תורה, שישמעו את האמת, שיפסיקו לשמוע את כל המטורפים והשקרנים האלה שמעוותים לאנשים את השכל, את הצורה, את הגוף. אין משהו שהם לא יבטאו. הכל הם מקלקלים. את הדגה בים הם הרסו. אין משהו שהם לא משחיתים. פשוט שלב אחרי שלב להשחית את העולם, איפה שהם רואים משהו טוב, הם פשוט עומדים ומשחיתים. זה פשוט לא יאמן. מה שיש טוב להרוס, לעקור. למה? ככה. וקוראים להם שמאלנים, אנחנו נאורים. אתה לא מבין. אנחנו מבינים, אתה לא מבין. בסדר, השליטה להם. עד מתי? עוד קצת. השליטה אצלם, עוד קצת. שיבוא המשיח, המצב יעשה סדר עולמי חדש אמיתי. הוא פתאום יראה לך מי שייך לפה ומי שייך לשם. הוא ברותי מכם המורדים והפושעים. מה זה ברותי? עושה ברירה. יש איסור בורר בשבת? שם לא איסור בורר. זה לפה, זה לפה. ברר על הזבל, זה לפה. ברר על הזבל, זה לפה. סדר עולמי חדש. כל השקרנים, רבותיי, והאלילים כרות יקרתון. כל האלילים האלה יקרתון. לתקן העולם במלכות שדי. אתם יודעים מה זה שדי? שדי. נגמר כל הסיפור. אין יותר קושיות, אין תירוצים, הכל יהיה ברור. כולם יראו את האמת, יכירו וידעו כל יושבי תבל, אינדיאנים, מרוקאים, אשכנזים, ליטאים, חסידים, להטאבים אפילו, גם הם יכירו, יגידו, וואו, אם היינו יודעים ככה, לא היינו נהיים להטאבים, להטאבים לא טובים, להטאבים, היינו טובים, עכשיו טאבים, להטאבים, חבל שהיינו להטאבים, לא היינו טאבים, מבולים. חזור לדרך הישר, טיפה, שבוע משיך לפרוץ אותך, יכתוב לך את האוזן שלך. שאדם יבין, רבותיי, יש סוף לכל, יש סוף. לכל תעלול, יש לו בסוף מחיר. הקדוש ברוך הוא השתבר שמות האל עד מעריך אף, ובסוף גובה את שלום. לכן אני אומר, רבותיי, שאדם מתבונן בניסים של הקדוש ברוך הוא, ובאמת רואה את העולם, ומבין כמה העולם יפה, ולא צריך שום תיקון לעולם. אשר ברא בריאות טובות ואילנות טובות לענות בהם בני אדם. העולם מושלם, לא חיסר בעולמו כלום, הכל מדויק. אל תקלקל. אל תעשה שינויים, כל משנה ידו לתחתונה. בוא נשנה את זה, אל תשנה כלום, תעשה לי טובה, אל תשנה, אתה לא מבין כלום מהחיים שלך. תעשה מה שהשם עשה, ומה שהוא עשה זה הכי טוב, ואל תתערב בבריאה של השם. בעולם יהיה איתנו, יזכה אותנו באמת. עובדו בלבב שלם ובנפש חפצה, ואין כן יהי רצון.